ביום הראשון היו צריכים להשמיד את שדות הנפט של איראן וגם מערכת החשמל של איראן. ביום הראשון היו צריכים לעשות את זה, הם לא עשו את זה, אז הם נתנו לאיראנים להזיק לכלכלת כל העולם המערבי וכל העולם כולו. הם נתנו לאיראנים לעשות את זה. זה לא הגיוני. אם כבר נלחמים צריך מלחמה מוחלטת. אם אין מלחמה מוחלטת לא מנצחים. אם האיראנים יישארו בשלטון, הם ינצחו. זה נחשב כניצחון בעולם המוסלמי. זה כמו חמאס בעזה או חזבאללה בלבנון. אם הם יישארו זה ניצחון. כי נגד כל הסיכויים, נגד אויב הרבה יותר חזק מהם, הם שרדו. זה נחשב כניצחון.